שמי סיגל אסולין, אני משנה למנכ״ל של רשת מטבחי הדקל. חברתנו קיימת מעל 40 שנה. חברתנו מתמחה בעיצוב, בייצור מטבחים, מטבחי יוקרה, שמתאימים באופן אישי ללקוח לפי צרכי הלקוח. ידוע לכולם שהמטבח היום כבר מזמן לא רק חלל בו אנחנו מבשלים. המטבח הוא בעצם האזור, העיצוב של הבית, האזור העיקרי שבו אנחנו מבלים עם האנשים הכי קרובים לנו, הכי חשובים לנו. אנחנו כל הזמן דואגים לחידושים, לתיקונים, כל מה שצריך כדי שהלקוח בסופו של דבר יקבל את המטבח הטוב ביותר, הנוח ביותר והאיכותי ביותר. שמחים לתת לכם שירות.